טוב, אז היי, לפני שמתחילים את הסדרה, אני רק רוצה לפתוח את המתנה שקיבלתי בדואר. יש עכשיו טוקבוקו, זה מתנה במשך 9 ימים וזה ממש ממש כיפי. נדעים כל מיני דברים כאלה. ממש חמודים. רק בדקתי שאין שם מספר טלפון. טוב, יאללה. אם יש שם מספר טלפון, אני אצטרך להתחיל כל מההתחלה. אז כולם זוכרים את סנדי ורומי, וכולם זוכרים את שבוע המתנות של התואר. לא, את זה לא עשיתי עדיין. לא משנה את זה יותר. איזה חמוד. זה כמו כל הזמן בהתחלה, שהבטיחו לנו גרב, וכזה יכול להיות שיצא לנו טלפון. אוקיי, אני לא יודעת מה המתנה כאן, אבל נראה לי באמת היא גדולה. אז נראה לי שאני אצטרך לקחת את זה לבית, בשביל לזרוק את זה. שם. אם זה לא יעבור, זה יהיה פסה, כי איזה מתנה. תלך לעולמה. אבל בקיצור, בואו נתחיל בסדרה. טוב, נראה לי שהיום כדאי שתלכי. את לא בפוקוס בכלל. טוב. שינדי, מה קרה? בואי לא מחזרים הביתה. מה רע? אני מתלווית בודה. חותך כן תעבוד פה. פשוט לא עכשיו. כבר היום. והם ישבו והמשיכו לשתות קפה ולאכול, ובית הקפה התנהל הרבה יותר גרוע. תגיבו לי כאילו הרבה יותר רגוע. תגיבו לי בתקופות אם אתם רוצים סדרה על בית קפה. בקיצור הם אכלו והמשיכו לשבת שם, שימו שם את זה, וכמו שאתם יודעים, הם המשפחה שממש שונאת אותה. את סנדי ואת תומי, שזה אומר את סנדי ואת תומי, וסנדי ורומי מצטלמות מזה. אז בואו נמשיך. מי שלא הבין למה אני עוטפת את כל המתנות בחזרה, זה בגלל שאני הולכת לפתוח את כולם בבת אחת ביום התשיעי של קריסמס. אז תהיה לנו פתיחת מתנות ממש חגיגית. זהו. טוב, בואי. נראה לי שאני צריכה לצבור מספיק כסף בשביל שלנו יהיה עוד דברים. מה, זה תלכי לעשות עבודה שמקבלים כסף במקום? כן, אני אשיג כלי ניקוי ונלך לעבוד. טוב, סנדי. סנדי, יש לי שירותים. טוב, רומי, בואי. שאני אשמור לך כרגע. כן. סנדי, למה יש כאן כלי ניקוי? יופי, אחרי זה נשתמש בהם. זה שירותים. היא סקרה את הדלת וחיכתה. היא יצאה והיא אמרה שדבר ראשון שקונים בכסף זה מברשות ודברים, ורק אחרי זה יקנו אדום קטן. היא שאלה רומי, את בטוחה שאת תצליחי להחזיק ככה? להחזיק מה? שאת הולכת. כן, ייצור עצמאי. ילדה, לא ייצור, אבל קודם בואי נעיף את המיטה הזאת. בקיצור, הם העיפו את המיטה המכוערת הזו, ואמרו שבקרוב הם צריכים להעיף את כל קשת הקריסמס המגעילים האלה. אז נתראה בעבודה החדשה שלה. ושלבי, זה לא באמת עבודה, זו חדשה צדדית של היום-יום. אז מי שלא יודע, יש לי את כל העולמות בזכות אפלמוד. יש מלא מדרכים ביוטיוב, תלכו לראות.
טוב, אז הגיע לחנות. טוב, אז בגלל שזה בדרך כלל קורה. וזה ממש מעצבן כשזה קורה. זה פשוט פתאום זה נעלם. אז תחשבו שנקטע. טוב. שני, ויחזר. בסדר. קחי על העבודה מדהימה שעשית. ייי! היא הלכה לקחת את כל הכסף שהיא צריכה לקבל. ואמרו לה שהיא יכולה לקחת מכאן עוד סט של נרות. אז אמרה שתתייעץ עם אחותם. שהיה לו כדי שתתייעצי עם אמא שלך. אמא. שאין לה אמא. אז הוא אמר שזה ממש מצטער. הוא מצא לו את שתי נרות ממש מבוקשים ותמונה. הם בחרו סט של נרות שקופים. והיא אמרה שהיא רוצה בכל זאת להרוויח ובטח, כאילו קטנטונת, ובעל מקום הסכים. הם אמרו תודה רבה, והלכו. בינתיים לא היה ממש מה לאכול, אז בואו תראו מה הם אכלו. ביום האחרון של קריסמס, יהיה קריסמס פה. אני אעבוד על זה שהם יצליחו להחליף את כל הדברים שלהם עד סוף 9 הימים. או שזה כבר יום הרביעי, אבל אני לא אצליח. בסך הכל מינימום בקושי 5 ימים. אז הם הגיעו הביתה. היא אמרה לה שהיא תחכה לה על הכיסא. היא הלכה. תכף תגלו מה היה בדלת, בגלל זה נכנסתי כאן. ובואו תראו. קודם היא הלכה לשים את זה כאן כדי שאחותה לא תדע עד שהיא תמצא מקום. ותראו מה עשתה להם שם המיטות החדשות בסלון החדש. אז היא החליטה להתחיל לקרוא אותם למקום. אחרי זה גם רק ככה הם קיבלו את דברים. עברו כמה שעות. היא שמעת דקות בדלת. וזהו מה היא קיבלה. אז נסדר את זה ואחרי זה אני אחזור. טוב, אז היא סיימה לסדר את הכל. הם העבירו את הפינה שלה כאן. הם שמו קישוט כזה. של חג המולד. הם שמו את העץ, וככה נראה עכשיו הסלון שלהם. הם העבירו את הפינה. בגלל העץ. וככה נראה החדר החדש שלהם עכשיו. אני ידעתי שזה עומד לקרות. שכלום לא ייכנס לשם. ושכאילו צריכים להכניס ככה וגם אז זה לא נכנס. אני פשוט הולכת לזרוק את הגז הזה. לא משנה. הם שמרו את הקישוטים בצד. בגלל שלא היה להם אוכל. היא הוציאה בשביל לקנות קצת אוכל. את תום קטן לבית. מברשות שיניים וטיפול שיניים. איך אתם שואלים איך הם קונים את כל הדברים האלה? אז לכבוד קריסמס. החנות שמוכרת דברים בבית. החליטה למכור את כל הדברים. תוצרת קריסמס במתנה. אז הם קנו את כל הדברים של קריסמס. בלי לשלם כסף. אז אני אחזור לכם אחרי שאני אסיים מארגן כאן. טוב, אז בואו נסחב שיעור בבית. כאן יש מנגל. כבר הגע לילה תוך כדי סיום.
אז כאן זה מטבח, פה אין כלום, רק אם אתם רוצים לדעת. גם כאן אין כלום, כשכחתי להביא סירים. אז אני אביא סירים וצלחות תוך כדי שהם ישנות. יש קצת אוכל, יש כאן מקלחת, יש כאן כזה, וככה נראה החדר שלהן. ונראה לי שזה סוף הפרק, אז ביי.